מצד שמיני, קראנו קצת בתורה את הדינים, מה מותר לאכול ומה אסור לאכול. יש בעלי חיים טהורים שהתורה התירה אותם באכילה, ויש בעלי חיים טמאים שזה כולל עופות, שזה כולל בהמות, חיות, עופות, שזה כולל שרצים, שזה כולל דגים. כל דבר ודבר התורה אומרת לנו מה מותר ומה אסור, לכל אחד יש את הקריטריונים, את הכללים שלו, אם זה דגים זה סנפיר וקסקסת, אם זה בבהמות, מעלה גירה ומפריז פרסה ושוסעת שסע, אם זה בעופות, אז כבר יש לנו את זה בגמרא, שהגמרא מביאה את כל הדינים, שזה אצבע יתרה, כורכבנו נקלף, יש לו זפק וכן על זה הדרך. אם זה בחגבים, כל שיש לו קרצולים ממעל לרגליו, למטר בהם על הארץ, וכן על זה הדרך. קיצור, התורה נתנה לנו קריטריונים לכל בעל חיים, מה מותר ומה עשו. בסופו של דבר, לאחר כל זה, אומרת התורה, אל תשקצו את נפשותיכם בכל אשר את השורץ ולא תתמאו בהם ונתמתם בם. כי אני, אדוני אלוהיכם, והתקדישתם והייתם קדושים כי קדוש אני, ולא תתמאו את נפשותיכם בכל אשר את אשר רומס על הארץ. כי אני אדוני המעלה אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים, והייתם קדושים כי קדוש אני. רש"י אומר, כי אני השם המעלה אתכם, על מנת שתקבלו מצוותיי העליתי אתכם. בשביל מה הוצאתי אתכם ממצרים? על מנת שתקבלו מצוותיי. בהוציאך את העם ממצרים תעבדון האלוהים על הר הזה. זה מטרת יציאת מצרים. מטרת יציאת מצרים לא הייתה כדי להיות עם ככל הגויים, להקים מדינה ולהתנהג כמו גוי, ולאכול כגוי, לשתות כגוי, לנפוש כגוי, להתהולל כגוי. לא, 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 לא. זה לא זה. זה לא זה. התורה מבקשת מאיתנו דבר אחד, על מנת כן הוצאתי אתכם מארץ מצרים, שתקבלו מצוותיי, בשביל זה העליתי אתכם. דבר אחר. אומר רש"י עוד פירוש, כי אני השם המעלה אתכם בכולם כתוב והוצאתי, כאן כתיב המעלה. תנא דבר רבי ישמעאל אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים אלא בשביל שאין מטמאים בשרצים כשאר אומות דיים. מעלה מלשון מעליותא, הגבהתי אתכם מכל העמים. גוי, הוא משקץ את עצמו. גוי הוא יורד למטה, נמוך, אוכל בעלי חיים טמאים. אדם שאוכל בעלי חיים טמאים, זה משפיע עליו בפנימיות שלו. אתה אוכל בעל חיים טורף, דורס, בעוף שהוא טורף, הוא דורס, הוא הורג. אתה אוכל בעל חיים שהוא טבעו רע, הטבע הרע שלו נכנס באדם. ירצה, לא ירצה, ונתמתם ונתמתם בם. נתמתם, נעשה מטומטם, העבירה מטמטמת ליבו של אדם. מה זה מטמטם? מטמטם סוטה, מוטם אותו. הוא לא רוצה ללמוד, הוא לא רוצה להתפלל, הוא לא רוצה תורה, ותתפלאו. פעל התניא כותב. בשנור זן מנמלד יאללה ושלום שרותי הגן אלו והכל ישראל כותב בספרות תניא. דע לך שמאכלות אסורות באיסור שלהם הם החמורים ביותר בתורה. שזה הם נקראים אסורות כי הן קשורות, אסורות, אסור מלשון אסור, קשור בחבלי סדרה אחרה. האדם הזה נהיה כל כולו דבוק בסדרה אחרה כתוצאה ממאכלות אסורות. אז צריכים לדעת קודם כל את החומרה של הדבר. עכשיו מתקרב פסח. כמה אנשים נזהרים מחמץ בפסח? כמה נזהרים מחמץ בפסח? כל הנזהר מחמץ בפסח במשהו מובטח לו שכלוכת כל השנה כולה, ככה בשם רבנו אריה הקדוש. זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. כמה אדם צריך לדעת שהזהירות במאכלות היא גדולה ועצומה. שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, פיו ממאכלות אסורות, אומר הרמב״ם, ולשונו מדיבורים אסורים. תראו שבאמת הפרשיות עוקבות. פרשת שמיני, על מה מדברת? על מאכלות אסורות. פרשה אחריה, תזריע, על מה מדברת? על לשון הרע. שומר פיו, פרשת שמיני, ולשונו, פרשת תזריע, שומר מצרות נפשו. מה בא אחרי זה? מצורע. אתה רוצה להיות מצורע? שמו, הלו, הפה סגור, לדבר אסור, הפה סגור גם לאכול אסור. לא כל דבר דוחפים בתוך הפה. הפה שלנו זה לא פח. מה מותר, מה אסור, מה מתאים ליהודי לאכול, זה מה הקדוש ברוך הוא קבע. אנחנו לא כשאר אומות. גוי אוכל שער שרצים, רמסים, לא אסור לו. הוא לא עובר שום עבירה. 37 מצוות בני נוח, לא יותר מזה.
אבל לנו ציווה הקדוש ברוך הוא לשמור את פינו ממאכלות אסורות ולשונו מדיבורים אסורים. כי אנחנו עם נבחר, אנחנו בנו של מלך, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, בני בכורי ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, ואתם תהיו לממלכת כהנים וגוי קדוש, כהנים שרים. שר זה לא כמו אדם רגיל, יש פשוטי העם, יש שרים, אנחנו שרים של מלך, בנים של מלך. בני מלכים מתלבשים כמו אנשים ברחוב, בני מלכים מתהוללים כמו אנשים ברחוב, יש להם נימוסים כמו אנשים ברחוב. אמר רבי שמעון בר יוחאי, כל ישראל בני מלכים הם, כאן גמרא במסכת שבת. יהודי זה בן של מלך, אז אני צריך לדעת שאני ניכר באכילה שלי ואני ניכר גם בדיבור שלי. אז הפה הזה הוא צריך להיות מקודש. אנחנו לא מנסים להיות דומים לגויים, הפוך, ואבדיל אתכם מן העמים. ואבדיל אתכם מן העמים. ההבדלה הזאת, רבותיי, ההפרשה שבורא עולם הפריש אותנו מן העמים, זה בכל ההיבטים של החיים. זה במוזיקה, זה באכילה, זה בשתייה, זה בהוללות, זה במלבושים. עם ישראל לא שינו לא שמם, לא לשונם ולא מלבושם. יש שם יהודי ויש שם של גוי. יש מלבוש יהודי, יש מלבוש גוי. יש לשון של יהודי, יש לשון של גוי. אז אני צריך לדעת שאני לא, בעולם לא העלה אותי מארץ מצרים כדי להקים עוד מדינה בתוך העמים שיש, אז יש עוד מדינה, יש אמריקה, יש אוסטרליה, יש באוסטרליה קנגרו, אז אצלנו בארץ, אז הקמנו עוד איזה עם אחד שיחיה פה ויעשו דגל כחול לבן ויחללו שבתות ומועדי ישראל חס ושלום ויאכלו שרימפסים. אז מה אנחנו שונים מכולם? בשביל מה אנשים באו עד ארץ ישראל? לא הבנתי. למה אנשים עכשיו בבחירות הללו ננחמים פה שלא ישמרו שבת? את זה יש לכם בכל העולם. הרי זה קוראים לארץ ישראל. הרי פה יש בית המקדש. מה אתם ננחמים להביא רפורמים לתוך הכותל? מה? המקום הזה מקודש לנו, לקדושה, לתורה. המקום הזה מקודש לאותם אנשים שיש להם משמעות בארץ ישראל יותר מארץ אחרת. הרי זה לא נסתר ולא נאבד מאף אחד, מעיני אף אחד. כולם יודעים שאותו הרצל, האדמור של החילונים עם הזקן הארוך, הרצל, בנימין, זאב, אותו אחד בתחילה רצה לעשות את מדינת ישראל באוגנדה. זה סוד אצלכם? לא סוד. אני באמת מצטער שהוא לא עשה אותה באוגנדה. היה לנו שקט. היה הולך שם עושה באוגנדה, ואנחנו פה היינו שומרים את התורה. אבל פה הם לקחו ועקרו יהודים מהדת. פה הם הלכו ועקרו יהודים מהמורשת. כי גונוב גונבתי מבית העברים. אנשים באים ואומרים, תשמע, אתה דתי גנוב. גנוב אתה, אותך גנבו מבית העברים. אני נשארתי נאמן לשורשים למורשת. את מי גנבו? אם אבא שלך לא היו גונבים אותו, עושים אותו בקיבוץ שומר הצעיר, גוזרים לו את הפאות ואת הזקן ומכריחים אותו לחלל שבת, אתה היית היום נצר מטעי מעשה ידע להתפאר. אני גנוב. אני נגנב, את מי גנבו? כמה ילדי תימן נגנבו ומשתיקו את הפרשה הזאת. מה עשו לרב עוזי משולם, אתם מלאים? מה עשו לו? למה? בגלל שהוא הציף את הדברים והוציא את האמת לאור שגנבו את ילדי תימן? על מה ולמי? כמה הורים תימנים שהילדים שלהם עד היום לא יודעים איפה הם, אמרו להם, הם מתו ונתנו להם גופה לא כלום ומכרו אותם לגויים ולמי שאתם רוצים, שילדים שלא יודעים שהם יהודים אפילו. זה לא עצוב? זה נשמע לכם הגיוני? בתוך המדינה הזאת שמספרים לך על הומניות ועל פה ועל שם, גונבים ילדים להורים, אמא יולדת פה אין לה ילד, אבא בא לבית חולים אין לו ילד, מישהו תופס את זה בשכל שלו? וכל זה על מה? התימנים היו יותר מדי דתיים, הם באו עם פאות ארוכות ועם כמיס, והם היו נאמנים לתורה, והם היו יודעים לקרוא את התורה ישר והפוך, זה יושב מפה וזה יושב מפה, זה קורה מהצד הזה וזה קורה מהצד הזה, ככה הם היו לומדים, 4, 5, 6 ביחד על ספר אחד. באו לפה יהודים את השולחן ערוך את התנ"ך בעל פה ככה. בגיל 14-15 עריות בתורה. מה עשו מהם? מישהו היה מאמין פעם שיש דבר כזה תימני חילוני? תימני כופר? מי היה מאמין שיש דבר כזה? מי היה מאמין שיגיע למצב כזה? מה עשו? נתנו להם לאכול נבלות וטרפות בקיבוץ? טמטמו את מוחם בשקצים ורמסים? מה עשו להם? זה לא כאב לב, תגידו לי אתם, אנחנו מתקרבים. יום העצמאות, על איזה עצמאות אנחנו מדברים?
זה לא כאב לב לראות את העם שלנו מתרסק לנו מול הפרצוף. במקום שיקו על חטא ויגידו אשמנו, בגדנו, גזלנו, טעינו וטעינו. גם טעינו וגם טעינו אחרים. מה הם עושים? עוד ממשיכים להילחם. אנחנו נצא נגד השבת, אנחנו נוציא את הבחורי הישיבות מהישיבות ונכניס אותם לצבא, נעשה גם אותם גויים. זה המטרה שלהם, אין להם שום עניין בחורי הישיבות בצבא, רוצים לעשות אותם גויים. זה המטרה שלהם. מה, כל כך הצלחתם שאתם רוצים להמשיך להפריע? אתם רואים שנכשלתם. לא, נכשלתם בחינוך, נכשלתם בפתחון, נכשלתם בכל. אין משהו אחד שתשים עליו את האצבע לא יקב לך. הכל על הפנים. אז תדעו, תעינו, לפחות אל תמשיכו להפריע, לפחות תורידו, לא, הם ממשיכים, ואנשים רצו, והפלא, זה לא עליהם, הם בסדר, הם השם ירחם עליהם. איך אנחנו עוד מאמינים לשטויות שלהם? זה מה שמשגע את המוח. ואנשים עוד ממשיכים, מה אתה ממשיך עם מלבוד, מה אתה ממשיך להאמין לאנשים האלה? אתה מאמין לליברמן הזה, אתה מאמין לפייגלין, אתה מאמין, למי אתם מאמין? תגידו לי, זה אנשים. בזמנו מרן הרב עובדיה, זכותו להגן על כל ישראל, אמר, הבית היהודי זה הבית הגוי. אף אחד לא הבין מה הוא אמר. אין אדם עומד על דעת רבן אחר 40 שנה, כעסו על מה שהוא אמר. ראיתי מזרוך אנשים עם כיפות סרוגות כעסו, אמרו לי. אחרי זה באו אלה, אמרו לי, תשמע, לא הבנו עד כמה הרב צודק. כולם כעסו על הבנט הזה. אתם שמעתם מה הוא אמר, לא? מה הוא אמר לפני כמה חודשים? אומר, אני לא רואה שום עניין שהדתיים לא יפסיקו לשמור שבת ולאט לאט יהיו כמו חילונים. אני לא מבין מה צריך לעשות, בשביל מה צריך את זה, בשביל מה צריך את ההפרדה הזאת. זה דתי? הרב עובדיה אמר, הבית הגוי. עכשיו מה הוא פתח? מפלגה לבד, כי באמת מצא זרזיר, לא לחינם הלך זרזיר אצל רבי שהוא בן מינו. עכשיו יש לו מפלגה של, באמת, הבית האינדיאני. מה יש לו שם עכשיו? אז מה אתם חושבים, שהרב עובדיה מדבר בדיחות? הוא אומר דברים אמיתיים. איך אנחנו, רבותיי, יכולים לחשוב שבאנו לארץ ישראל בשביל מה? להרים דגל? לשיר שירי סובי סובי ממטרה? מה באנו לפה? בשביל מה? מה יש במדינה הזו שאין מקום אחר? למה באו עד פה? למה? למה אתה חילוני? אתה אומר שאתה רוצה לחיות כמו גוי? לך לגוי, מה אתה עושה פה? מה אתה נלחם על הארץ הזאת? וואי, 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 באנו לארץ ישראל, מה יש בארץ הזאת? תגיד לי אתם, אתה לא מאמין בתורה וכלום, מה יש לך לעשות פה? למה באת לכאן? בעבור זאת העליתי אתכם שתקיימו מצוותיי, בשביל זה הבאתי אתכם לארץ הזאת. אין שום מטרה אחרת. אין בארץ הזה שום, בארץ הזאת שום דבר ממדינה אחרת, אם אין פה תורה ויראת שמיים, תדעו לכם. עוד יותר גרוע. ותבואו ותטמאו את נחלתי? שמתם לתועבה? זה באתם בפה. בשביל זה בחרנו לבוא לארץ ישראל, לבוא להפוך, לשים את נחלתו של הקדוש ברוך הוא לתועבה? מי ביקש זאת מידכם מרמוס חצריים? בשביל זה באנו עד פה. באנו עד פה בשביל ללכת לכותל המערבי, למקום הקודש, ולהכניס לשם עכשיו את הרפורמיות? שיעשו ליצנות מקדוש ויקר? תגידו, אנחנו השתגענו על השכל שלנו, זה דברים רציניים? צריך להיות בשביל זה דתי. צריך להיות בשביל זה בן אדם, בן אדם, נורמלי. בן אדם, רק בן אדם עם ראש על הכתפיים, עם קצת טקט, להגיד, שמה, הגזמתם. יש לך מפלגות שלמות שבאים עם הדבר הזה, וזה מה שהם מנפנפים, וזה מה שקונה אנשים, זה לא יאומן. מה קונה אנשים לבחירות? רבותיי, תעקבו, המצע של כולם זה רק נגד הדתיים, אנחנו נעשה לדתיים ככה. מה תיתן לעם? עזוב אותך מהדתיים כבר. מה אתה עושה? מה תיתן? מה? אנחנו נפגע בדתיים. בסדר, ומה הלאה? שום כלום וכלום וכלום. גנץ, אשתו זה אחד שנגד, שדולה נגד החיילים. זה רמטכ"ל? זה אתה רוצה להיות ראש ממשלה שאשתו נגד החיילים? זה הגיוני? גנץ בעצמו היה עם תוכנית הגרעין, נגד מדינת ישראל. רבותיי, דברים הזויים! ואנשים, גנץ, מה גנץ? אבל איפה המוח שלך מונח? תגיד לי, אתם רציניים? תצביע ש"ס, דרך גנב. אני אומר לכם, זה לא יאומן כי יסופר, זה לא יאומן כי יסופר, זה לא יאומן מה שנעשה פה, איזה עוול, איזה עיוות. אני אומר לכם, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, עיקר ישיבת ארץ ישראל, לא בגלל, לא באו לפה לכלום, רק קדושה, קדושה של ארץ ישראל. נופים יש בעולם פי מיליון מפה, תלך תראה נופים כמה שאתה רוצה. אתה יכול לקבל ביטוח לאומי במדינות אחרות הרבה יותר מכאן. מה אנשים מחפשים פה? אם זה לא קדושה ולא טהרה ולא תורה ולא יראת שמיים, מה יש כאן במקום אחר? מה יש פה? מה יש פה? מה יש במקום הזה? כל כך כואב. אני אומר לכם, זה כל כך כואב. על מה אתה נלחם בי? שמה? שאני יום ולילה רץ לעזור לבני עמי? מה אני עושה? מה עושה אני או כל רב אחר? מה אני עושה?
במי אני מטפל? ברוב האנשים שאני מטפל זה אנשים חילוניים. הרב תעשה לי שלום בית, הרב תעשה לי השכרה, הרב תעשה לי זה, תעשה. למה אני אומר לו, לא, אתה חילוני? מה זה השטויות האלה? הראשון שאני אעזור זה לא. כי לדתיים תמיד אם זה מי שיעזור, הראשון שאני אבחר, אם יהיה לי עכשיו אינטרנטיבה לעזור לדתי, חרדי או לחילוני, אני עוזר לחילוני ראשון, אני אומר לכם את האמת. כי אני רוצה לקרב אותו. ואם אני לא אעזור לו, מי יעזור לו? דתי תמיד ימצא לעצמו עוד איזה מישהו שיהיה בסדר. אבל אתה שם עליי איקס על מה? שאני מציל בחורים, נוער מלהיות עבריינים? שאני מונע קטטות, מריבות, אלכוהול, סמים? אתם יודעים איזה שירות אני נותן למדינה? אנשים שואלים אותי אם אני משרת את המדינה. הלוואי שאלה בממשלה ישרתו עשירית ממה שאני משרת. ואני לא בא להתגאות על אף אחד, אני אומר לכם את האמת. עשירית מה שאני עושה, אני לא עושה. את הנשמה שלי, את החיים שלי, אני לא בבית כמעט. זה לא אני, זה כל הרבנים האלה שיוצאים לעם ואכפת להם. מה העניין? מה אני עושה יום ולילה? מה, אני משחק דוקים? מה אני עושה? מה אנחנו עושים? מה המטרה שלנו? לקחת עוד יהודים ולהכניס אותו למשבצת האמיתית שלה ושאליה הוא שייך? להחזיר אותו למקור מחצבתו? להחזיר אותו הביתה? מה אנחנו עושים בחיים שלנו? תגידו לי, לא, כמה שלומי בית אני עשיתי פה? כמה שלומי בית שמעו הקירות פה, הקירות ביהוד? כמה? אתם יודעים כמה? עד השעות הקטנות ביותר של הלילה, 3 ו-4 לפנות בוקר. מי מקבל לפעמים טלפונים ב-4 לפנות בוקר? מי? להרגיע וזה? מה? מישהו משלם לי על זה? כן, הוא. אני לא רוצה שאף אחד ישלם לי על זה. אבל לפחות אל תזלזל במה שאנחנו עושים. להילחם בנו? על מה ועל מי? מה עשינו לך? מה עושים את אותי? מה? מתפללים? זה מפריע למישהו שאתה מתפלל? אתה יושב מעשן סמים, מעשן חשיש, שותה אלכוהול, יוצא לרחוב, אני צריך לפחד ממך. בי אתה נלחם? אני שיוצא החוצה אחרי גמרא, אני עוד לא ראיתי חצי מהגמרא. עוד לא ראיתי, לא. ראיתם? זוז, אביה, אביה, זוז, אני אומר לך איזה אביה לתוך הראש. אתם רציניים, ראיתם דברים כאלה? יש דבר כזה? תראו, אנשים יוצאים משיעור תורה חצי. מה נשמע אח שלו? מחילה, מחילה. אתה יוצא מסרט, אתה צריך לחפש איזה מחילה איפה להתחבות שמישהו לא ידקור אותך. מה מחילה? אתה גנוב, אתה זוהר, אני חנג'ר אותך, כולם בעצבים, כולם באטרף, תגיד. אתם ראיתם חצי ממועדונים? אני לא ראיתי, גם אני לא רוצה לראות, אבל אני מתאר לעצמי מה נעשה שם. אני שומע מה נעשה, כמה נרצחים במועדונים, כמה יוצאים צמחים ממועדון שקיבלו מכות רצח ונהיה צמח לכל החיים שלו, נהיה בקומה לכל החיים שלו. כמה? כמה ראיתם את זה בישיבות? כמה ראיתם את זה בתוך... נראה, תראו, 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 תראו. הלוויה של מרן הרב עובדיה, אני תמיד לוקח את זה בתור דוגמה. לא יאומן כי יסופר, מיליון איש. רבותיי, רב עולה לדבר, מיליון איש בשקט. תשתיק מיליון חילונים. לא מיליון, 10,000. תשתיק אותם. שתק! זרוק לו בקבוק, זרוק לו. תראו מה זה כבוד של תורה, תראו מה זה עוצמה. הרב עובדיה מגיע, עבד לא זז, 10,000, 20,000, לא משנה כמה שיהיו. מלך. באי בישורון מלך, בן מלכי רבנן. מי רואה אנשים אחרים? תראו איזה חינוך, תראו איזה עוצמה. איך אנשים יצאו משם? איך התפזרו? באיזה צורה? באיזה סדר מופתי? זה לא יאומן כי יסופר. אתם מספרים עלינו שאנחנו ברברים? יש אחד, קוראים לו גר בוז. הוא גם גר וגם צריך להגיד לו בוז אחד גדול בתוך המוח שלו. תראו. איי, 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 זה לא יאומן כי יסופר. זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. קומץ של מנשקי קמיעות ועובדי אלילים. כך הוא קורא לנו גרבוז. אני עובד אלילים. תפו על הקרחת שלך. אני עובד אלילים. אני מנשק קמיעות. ומה אתה מנשק? אני לא רוצה להגיד לך מה אתה מנשק. אני לא רוצה להגיד לך איפה המוח שלך מונח, שגרבוז הזה זה אדם זקן. מה הוא מנשק? איפה המוח שלו מונח בגיל שלו? כל המוח שלו מלא זימה וניוף. בושה. אתה בא אליי? אני? אני שעובד אלוקים, אני שעומד ומתפלל לבורא יתברך, אני שיש לי סדר יום קם אומר מודה אני שלא יעיז לגעת בדבר שלא שלי בחיים כי זה גזל, ואני מפחד מהבורא יתברך, גם לא יהיה פה משטרה. אני, אלינו אתה בא? עלינו אתה עושה את דאווינים? זה אנשים שהם בתור דוגמה לעם? בושה לעם! אתם מזלזלים בקדוש ויקר, אתם נמצאים בארץ ישראל ואתם בזים למי ששומר על קדושת הארץ? הייתכן?
רוב החילונים, ואני אומר את זה פעם מיודע כמה, רוב החילונים במדינת ישראל, 90% יותר אפילו, זה שומרי מסורת, זה אנשים שרוצים דת. אבל הם מציגים את זה, הקומץ הקטן והרעשני הזה, השמאלנים האלה שכל התקשורת בידיהם, הם בוחרים מה לעלות, מה יש בו עניין לציבור, מה חוסר עניין לציבור, מי זה הציבור? זה אני, הוא מחליט מי הציבור. אז שגנץ נתפס עכשיו על מעילה ב-50 מיליון, אף אחד לא פותח את הפה שלו. אבל שמעוניינים עכשיו להוריד את נתניהו, אז הם יהפכו את המדינה. פרשת הצוללות, עוד מעט תראו, כל אור ופרח, לא היה ולא נברא. כל הפרשיות הולכות ומתמוססות ונעלמות. לא שאני חבר של נתניהו, אבל לפחות תהיה הוגן. אם יצאת באמת חוצץ נגד שחיתות, יאללה, הנה בבקשה עומד מולך עכשיו אחד גנץ. 50 מיליון! אתם יודעים איזה סכום זה? איפה זה? דיברו על זה 3 שניות ברדיו, הם אמרו, וזה נעלם. למה? כי אין לנו עניין, אנחנו רוצים אותו בתור ראש ממשלה. אז אתם לא מלחמים בשחיתות, אתם המושחתים הכי גדולים בעולם. אתם מחפשים להמליך מושחתים. זה ייתכן הדברים האלה? אנחנו עוזים? לא, אנחנו לא עוזים, אנחנו פשוט חיים בהזיה. אנחנו מעדיפים לחיות עם זה ולקבל את זה ולבלוע את הצפרדיה וממשיכים עם זה, כאילו לא קרה כלום. החיים יקרים, אין מלכות בעולם הזה כמו מלכות של תורה, תדעו לכם. מלכות של תורה, מלכות של יראת שמיים. אני לא גונב בגלל שיש שוטר, אני לא גונב כי השם מסתכל עליי, עין רואה ואוזן שומעת. אני בחדרי חדרים מזהר ושמר לי, כי אני יודע את הסעיף הראשון בשולחן ערוך, שיביתי השם להגדי תמיד, זהו כלל גדול במעלת הצדיקים ההולכים לפני השם יתברך, כי אין. אין דיבורו של אדם והרחבת פיו ותנועותיו ומעשיו בחדרי חדרים. כמו בפני בני אדם, כי הוא פחד מה יגידו. שיביתי השם לנגדי תמיד, השם מסתכל עליך. איפה מחנכים דברים כאלה? ילד הולך לגן חילוני, מה הוא שר? ארבע בנולד בגינה, שפן קיבל נזלת. יונתן הקטן הלך בבוקר אל הגן. חור בגדול במכנסיו. נו, תספרו את המכנסיים, לא מה לי, לא אפשר לספר מכנסיים אחד. מה ילד יוצא בספירת העומר, עוד בספירת העומר, מלמדים שם על בן אדם לחברו, על תלמידי רבי עקיבא שנפטרו, מלמדים כמה זה חמור. ילד בא הביתה אומר, אבא, אני מוותר לאח שלי. מה קרה? הרב אמר שצריך לוותר, אז אני כך, אני מוותר. אתה רואה חינוך, אתה רואה, יש משהו. הוא בא, מוריד לאח שלו בוקס, כלל, מילים נוראות. מאיפה כל זה בא? המורה בעצמו הוא לא מורה, הוא סורר ומורה. אוכל בלי נטילת ידיים, בלי ברכה. לא מאמין בתורה, לא מאמין במצוות, לא מאמין באלוקים, לא מאמין בכלום. ילדים בתוך פתח תקווה פה, לא רחוק מהאף שלנו פה, פתח תקווה, רבותיי, יש יותר מ-40% ילדים בגן נוצרים. אתם מבינים? נוצרים ויהודים ביחד, נוצרים. כלה שלי עובדת שם, אשתו של אבינוע. 40%, אריתראים וסודנים. עם צלב על החזה באים לגן. אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם? יש דברים כאלה? זה יכול להיות? זה לא מטורף? לאן רוצים לקחת את העם הזה? תגידו לי, לאן? לאן רוצים לקחת את העם הזה? ואנשים לוקחים את הקטע הזה של בחירות, כאילו זה בדיחה, הלו, זה העתיד של העם הזה. פוליטיקה, זה לזה קוראים פוליטיקה, זה תורה. אם אתה לא תצביע לתורה, אתה יודע מה יקרה פה? רבותיי, אנחנו לא מבינים, זה מערכת הבחירות הכי אכזרית שהייתה אי פעם. השנה הזאת זה הכי מפחידה שהייתה אי פעם. מזעזע. אם יהודי מסוגל להישאר עכשיו שלב ושקט, שבעוד שבוע, יום שלישי הבא בחירות, אתה מסוגל להישאר שלב ושקט, ואתה יושן, ואתה לא עושה עוד טלפון, לשכנע עוד יהודי שיצביע לקדוש ברוך הוא. זה לא להצביע לשס, זה להצביע לתורה, זה להצביע לקדוש ברוך הוא, זה להגיד לא לכל הרשעים. זה להגיד לא לכל אלה שרוצים ללכת נגד היהדות, נגד הדת, נגד בני אדם. נגד אלה שרוצים לקחת את הילדים שלנו לא יודע לאן. נגד אלה שאם מישהו יהרוג איזה מחבל, יכניס אותו לכלא ומחבל שיהרוג יצא אחרי זה ויעשה וי! זה אלה. כן. תדע לך, אלה ששונאים את הדתיים, הם שונאים אותך בדיוק אותו דבר. כשזה יתבטא בינך לבין מחבל, הם יעדיפו את המחבל עליך, שתדע לך את זה. זה אחד על אחד. זה לא בדיחה, זו אמת לאמיתה. היום זה נגדי, תדע לך, מחר האצבע מסתובבת עליך. היום זה בא על הדתי, מחר זה חוזר אליך כמו בומרנג. זה לא ש... תשמע, זה דת! מי ששונא דת, הוא שונא בני אדם, תדעו לכם. מי ששונא דת, מי ששונא את הקדוש ברוך הוא, אין לו אהבת השם, אין לו אהבת ישראל. זה פשוט.
כל מי... אני אמרה... אני לא צריך להגיד את זה, אני לא יודע איך אפשר לא לראות את זה. כל... אני מבטיח לכל אחד שכל ויכוח שיהיה בין יהודי לבין מחבל, בין יהודי לערבי, בבגץ, הבגץ יצדיק תמיד את הצד השני. הייתכן? לפחות, היה פעם פה, פעם... כל הזמן. זה לא יאומן כי סופר. ואתה נשאר אדיש לנוכח הדברים הללו. מה אני אגיד לכם? אם אנשים מסוגלים להישאר אדישים לנוכח מצב כזה, אני כבר לא יודע. אתם יודעים, זה מזכיר לי שהיו מצבים בהיסטוריה שאנשים ראו דברים ונשארו אדישים, אמרו, אל תגזים, אל תגזים. וכשהגיעו אחר כך דברים קשים, אמרו, איך לא שמענו בכל החכמים שאמרו מה שאמרו, כמה הם ראו נכון. הלו, ההיסטוריה חוזרת, רבותיי, ההיסטוריה חוזרת. מה שהיה הוא שיהיה, תדעו לכם, ככה מה שלמה המלך. מצבים חוזרים על עצמם. ההיסטוריה היא כמו גלגל. ואנשים היו לומדים מההיסטוריה, אז הדברים היו מקבלים תמונה. הקדוש ברוך הוא מעניש את קין. עושה אותו נב ונד. הרוצח הראשון בעולם. למה הוא לא הרג אותו? נב ונד? איך להרוג אותו? חייב מיתה. למה לא הרג אותו? אתם יודעים למה? הוא היה רוצח הראשון. לא היה לו מי ללמוד. הוא לא ראה אף אחד אף פעם רוצח. אז הוא לא ידע, אז אפשר עדיין להבין אותו. הבאים בתור, זה כבר שופך דם האדם באדם, דמו יישפך. יש לך מי ללמוד כבר. קין כבר רצח, אתה צריך ללמוד ממנו. דור המבול, דור הפלגה. מה היה? הקדוש ברוך הוא את דור המבול, מה עושה להם? מאבד אותם מן העולם. אבל אחרי מתי? אחרי הזרה של 120 שנה של נוח בני תיבה. סדום, בלי הזרות, בלי כלום. טק, סדום נהפכת. ולמה? אתם יודעים למה? לדור הפלגה, לדור המבול, היה, לא היה ממי ללמוד. אז קחו הזרה. סדום כבר היה להם ממי ללמוד. ראיתם מה קרה לדור הפלגה, וראיתם מה קרה לדור המבול. ראיתם? היה לכם ממי ללמוד? זהו. לנו יש הרבה ממי ללמוד. בן אדם חכם מסתכל לרוחב ולאורך של ההיסטוריה ויודע קצת לחשוב. חיים יקרים, אני אומר לכם, אני מדבר איתכם, הלב שלי קרוע לחתיכות. כואב לי על העם שלנו, כואב לי על התורה שלנו, כואב לי על הבנות שלנו, על האחים שלנו, על האימהות שלנו, על הזקנים. הם לא מעניינים את אף אחד, תתגלו את זה לאף אחד. רק מי שבא מכוח תורה יודע מה זה באמת, והדרת בני זקן. יודע מה זה כבד את אביך ואת אמך. תדעו לכם, זה לא בא מהומניות. בעולם החופשי, בעולם הגדול, אצל הנוצרים יש יום האם, the mother day. אצלנו אין mother day, כל יום זה mother day. יום האם זה כל יום. אין דבר כזה, אמא, היום אני אכבד אותך, מחר אני אפוצץ אותך. מה זה יום האם? זה המילה הכי אכזרית שמעתי בחיים שלי, יום האישה. יום אחד את אישה, מחר תן לך שתי כפות. מה זה יום האישה? יום הזקן. מה זה יום הזקן? היום מכבד אותך, מחר שבוך את הרגליים. תגיד, מה זה הקשקושים האלה? יום? יום אחד? וזהו? מה זה השטויות האלה? זה שטויות של גויים. ואנשים לוקחים את זה פה. יום האם, יום האב, יום הסב, יום העיניו, יום הגרביים. די, אלה, תבלבל את המוח. מה זה הימים האלה? מה, יש דבר כזה? אין מילה יותר אכזרית מזו. יום האישה, הבינלאומי. וואו! תשמע, לא רק אני מכבד אשתי היום, זה ביחד עם כל העולם. אשריך. זה תרבות? אם זה תרבות, רבותיי, אוי לנו. אוי לנו, אם לזה קוראים תרבות. אנחנו אנשים מתורבתים, אנחנו אנשים בשנות האלפיים. אנחנו אנשים מאוד נאורים. מה נאורים? שום נאורים. יש מישהו יותר נאור ממי שעוסק בתורה? תגידו לי אתם. חכמי ישראל, כל דור ודור, אפילו חשברוש שבא לשאול שאלה, את מי הוא שואל? שאלה ראשונה, הוא רוצה לדעת מה לעשות עם השאל, מי הוא פונה? ואומר המלך לחכמים יודעי העיתים. מי זה? חכמי ישראל, שיודעים לעבר תקופות. אומרים לו, חבור, עזוב אותנו, אנחנו מיום שאין לנו זה, אין סנהדרין, אנחנו לא שופטים דיני נפשות. מה נגיד לו להרוג אותנו, אחר יבוא עלינו? יש שם איזה מטומטם אחד, הוא כבר יעשה את העבודה בשבילנו. ואומר, מוכן לפורענות. קחת את האהבל הזה, כך הוא יטפל. אלכסנדר מוקדון, כל פעם, תראו בגמרות, כל פעם שיש לו בעיה, למי הוא קורא לחכמי ישראל? קרא לחכמי הנגב, אני רוצה להגיע למדינת אפריקה, מה אני עושה? טק, טק, טק,
שתק. שאל אקסנדר מוקדונוזוב, חכמי הנגב, מה יעשה אדם ויחיה? אמרו לו, ימית את עצמו. מה יעשה אדם וימות? יחיה את עצמו. אתם הדתיים, הכל הפוך. ימות, יחיה, יחיה, ימות. מה זה, משחק מילים? לא. אתה רוצה לחיות? תמיד את עצמך. אל תבלוט. תבלוט, יבואו גנבים, יבואו הממשלה, יוכלו אותך. אתה רוצה למות? תחיה את עצמך. אתה רוצה לחיות? תמיד את עצמך. תרגע. וזה גם במובנים אחרים. אתה רוצה לחיות? תמיד את עצמך. אל תהיה כל הזמן בעל תאווה גדול. אתה לא תהנה מהחיים שלך. אתה אף פעם לא יהיה לך הספק בכלום. אתה רוצה למות? תחיה. אתה רוצה לחיות? תמיד את עצמך. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל. כן. זה תורה. מה ברחוב מלמדים אותך? תחיה גבר, תחיה גבר. העולם שייך לצעירים. תשתחרר גבר. אה, איזה יופי. חיים פעם אחת, תהנה. תל אביב עיר הבירה. יאללה. תפוק את הראש, אח שלי. אתם זוכרים את הסיפור לפני 3-4 שנים שהיה ביהוד? עם הבחורים שנסעו ברכב, הוא שולח לו ב-SMS, אחי אתה מתודלק, הוא שולח לו מתודלק פול. וכך הוא נהג והוא הרג שם, נכנס במסעי, בטרנזיט של עובדים, הוא הרג כמה אנשים מסכנים לו חזרו הביתה, הורים לילדים. הוא מתודלק פול. מי לימד אותו את זה? אני? התורה? מסרטים, הרחוב המתואב, מלוכלך, זה מטורף, מטורף מה שנעשה שם. ועוד הם באים עם דגלים שאני אצביע עליהם, ואתה הולך אחריהם, תגיד לי, אתם נורמליים? אומרת, אנשים פה עזועים, אנשים פה שפויים. מה קרה לך, אני מצביע? תגיד לי, אתה שפוי? אתה יודע מה אתה עושה בכלל? מה אתה עושה תנועת העדר כדי ל... מה, אתה יודע, אני מצביע למי? למי אתה מצביע? אני מצביע לקדוש ברוך הוא, אני מצביע לבורא יתברך, אני מצביע לתורה, אני מצביע למקוואות, אני מצביע לילדים שימשיכו ללמוד תורה, אני מצביע שימשיכו להיות שיעורי תורה. לזה אני מצביע. למה אני אצביע? במה הצלחתם? הרסו את העם עד השורש. עד ערו ערו עד היסוד בא בר מנה. מי נתן למשיסה יעקב ישראל הבוזזים, הלא ישם זו חתנו לא. בני ציון היקרים, איכן נחשבו לנבלי חרס, תסתכל מה קורה, פחד אימים. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, זה יום מדהים, זה ממש יום מדהים, זה יום מדהים לתורה. בוא, הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו, הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר ממליך את מי שממליך, הקדוש ברוך הוא פה מנסה לראות, מצרפתים כצרף כסף, בוא נראה מי באמת הולך עם התורה. הוא בא לבית הכנסת, הוא מנשק את הספר התורה והולך שם פתק, מפלגה שמחללת ושורפת את התורה. תגיד לי, אתה רציני? תגיד לי, אתה רציני? זה יכול להיות דבר כזה? אתה לקחת פתק בידיים שלך, איך הידיים שלך לא רעדו? לקחת פתק ושמת לאלה שישרפו את התורה פה. הלכו נגד השבת, נגד הדת, נגד התורה, נגד המצוות. תגיד לי, אתה רציני? זה יכול להיות, רבותיי, זה יכול להיות שיהודי עושה דבר כזה? נלחם באבא שלו שנותן לו אוויר לנשום, שנותן לו אוזניים לשמוע, שנותן לו כבד עובד, לב עובד, ברוך השם, הריאות תקינות. אין לך שחפת חס ושלום. הכל בסדר. אין לך דלקת ריאות, ברוך השם. יש לך שתי כליות עובדות, אתה לא חס ושלום עם דיאליזה. יש לך שתי רגליים הולכות, אתה לא חס ושלום על כיסא. הלו, זה התודה שלך? פתק, אני נגדך. פעם היה אצל העבריינים, כשאני הייתי ילד, היו עושים פה 3 נקודות כחולות. אני נגד החוק. היו עושים ככה. קעקוע 3 נקודות כחולות, אני נגד החוק. מי ששם פתק כזה זה אני נגד החוק, תדעו לכם. אני נגד החוק של מלכו של עולם. ככה לעשות? איזה עזות זאת. זה לא רק שאני לא אעשה, זה פשיטה. זה אני צריך ללכת היום ומחר ולדעת, כל קרוב שלי, כל אדם שמכיר אותי, הלו, שמע, תקשיב לי טוב, אתה רוצה ברכה? אתה רוצה ברכה? תן לי את השם שלך, הרבנים יברכו אותך. תביא לי את השם שלו, תביאו לי. אני אברך אותו, אני אתן לאחי, לרב דניאל, אני אתן לרבנים, יברכו אותך, תרוויח ברכה. הברכה שלי היא כזאת קטנה ליד מה שהברכה, שהקדוש ברוך הוא יברך אותך שאתה תומך בתורה שלו. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים לדעת, בעבור זה העליתי אתכם ארץ מצרים שתשמעו את התורה שלי. לא ייתכן, רבותיי, שפה במדינת ישראל, תחת חסות השם ישראל, יהיה פה מצב של יהודים שחיים בייסורים, חס ושלום, בחילול לשבתות, בזה. אנחנו לא הולכים לעשות פה, אז מה, אתם עושים מדינת הלכה? הלוואי. למה היום טוב לך עם מדינת בגץ? הלוואי. אבל אנחנו לא הולכים להפריע. אם תיבחרו, אז מה יהיה? מה יהיה? יעופו אבנים ברחובות, לא? אם ניסע בשבת. זה הדרך שלנו. קשקושים האלה.
איך אנחנו עובדים? אתם ראיתם איך אני עובד? מרביצים לאנשים? אנחנו עושים מה אנחנו עושים? מקרבים את היהודים באהבה, בחיבה, בליטוף. עוזרים להם במה לא. הנה, עכשיו מתקרב פסח, אני אוסף כי מחד פסח, אז מה נותן? אנחנו נותנים כסף לחרדים? חילונים, חרדים, לא משנה מי שבא. בא לפה, מציג את הדברים, אנחנו רואים מה הוא עוזרים לו. אז מה? יש לנו אפליות חס ושלום, יש לנו איזה יהודים, אחים אנחנו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים בקרים. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. אדם פה בעולם הזה יש לו בחירה. יש יום הבוחר, יש בחירה, אתה יכול לבחור. תדע לך, יום אחד אתה לא תסתכל, תוכל להסתכל, אחרי לא יראני האדם וחי, וחי לא יראני, אבל אחרי מותו יראני, אתה לא תוכל להסתכל על הקדוש ברוך הוא בעיניים. איך העזת בני, איך העזת, איך לא רעדו לך ידיים ללכת נגדי, איך הלכת נגד התורה שלי, איך החזרת לי רע כנגד טובה, תגיד לי. אני לא חושב שיש גיהנום יותר גדול מזה, רק לעמוד מול המבט הזה. כל אחד מאיתנו, אחרים יקרים, יהיה חזק, חלש יאמר גיבור אני. אני לא סתם מדבר על זה. זה בתוך הפרשה שלנו, וזה שייך לשבוע הבא, יום שלישי. יהיו נכונים ליום השלישי, אומרת התורה. יום שלישי, כל אחד לדעת. יש לי עבודה, מי עכשיו? כל יהודי שאני מקרב לקדוש ברוך הוא שישים את הפתק הזה הנכון שהוא מצביע למען התורה, אין לך מושג בגודל השכר שלך בשמיים. אין לך מושג. איש, אישה, ילד, לא משנה מי, כל אחד במשפחה, אחי, אחותי, אמא שלי, אבא שלי, סבא שלי, סבתא שלי. רבותיי, לפעמים חודו של קול קובע לעוד מנדט אחד. כל מנדט, רבותיי, זו עוצמה. אנחנו לא רוצים בשום אופן שיהיה מצב כזה שהערבים האלה יתחברו, הערבים, ליחד לגנץ, יהיה לנו ממשלה עם הערבים שם. אתם יודעים מה הולך להיות פה, זה פחד אימים. צריך לירה לנפשותנו. התורה בסכנה. החיים יקרים, יכולים לייבש את הישיבות. אני אומר לכם, מי שראה מה לפיד עשה פה בשנתיים, הוא עשה חורבן, אנשים לא ידעו מה לעשות עם עצמם. אני אומר לכם עוד פעם, עכשיו זה ארבע. זה גם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה. מה, אנחנו נשאנו בעמידה? כל אחד צריך עכשיו להגיד, בואי נה, זה קרב על הבית. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יהיה איתנו, שנוכל לשמור על הפה והלשון שלנו. אנחנו לא מדברים ברעתו של אף אחד. אותה אנחנו מדברים לטובת העם, לטובת הכלל. אין פה שום כוונה להשמיץ אדם. יש לנו כוונה להשמיץ דרכים פסולות. אנחנו לא משמיצים בני אדם, אנחנו משמיצים את הדרך. הדרך היא דרך פסולה, הדרך היא דרך עקומה, הדרך היא דרך שמובילה להרס וחורבן. את זה אנחנו הולכים נגד. כל אחד מאיתנו ידע שאנחנו נהיה חזקים, שאנחנו נדע על מה אנחנו נלחמים, יהיה לנו את הכוח. שאתה תדע, יהיה לך אמביציה, שיהיה לך הערכה עצמית לדעת מה אתה עושה, תהיה לך אמביציה גדולה. ולכן אני אומר, אחים יקרים, כולנו יחד, למען השם, ולמען תורתו, חזק ונתחזק בעד עמנו, בעד הרי אלוקינו. קדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו. שנזכה בעזרת השם יתברך, לשמור פינו ולשוננו. פינו ממאכלות אסורות, ולשוננו מדברים אסורים, מדיבורים אסורים. בעזרת השם בפסח נוכל לשמור בקדושה ובטהורה על החג הגדול הזה, גם את הפה שלנו, פסח. הפה מדבר, לדבר הרבה הרבה ביציאת מצרים, ופסח, העניין של אכילת המצה עצמה, חג המצות, אכילה, יש בפסח את שני הדברים, פה, לדבר דברים טובים, שזה יציאת מצרים, ואכילה, שהדברים הכי טובים בעולם, שזה המצה, נעמה דאסבתה, נזכה בעזרת השם לחג פסח, כשר ושמח, לנו לכל ישראל, בניסן נגאל ובניסן עתידין נגאל, במהרה בימינו, אמן ואמן.